אם גם אתם רוצים להיות שותפים איתנו במתן החסד ובהפצת התורה והיהדות של הארגון, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. בת ים, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה כולו מוקדש היום לעילוי נשמת אוריאל בן רבקה, הסבא. נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. היום אני רוצה לקרוא לכם קצת איזה משהו, ללמוד ביחד, ואני רוצה שתשמעו רק נושא אחד מתוך פרק אחד בספר קו הישר, פרק א', ובו יבואר מה שלפחות פה ביחד נדבר ונלמד ביחד, על תועלת החוכמה שניתנה לאדם. אני אומר לכם משהו לצערי, כן? לא בחס ושלום. לצערי, אני הרבה שומע את איזה חכם הוא, איזה חכם הוא, או איזה חכמי. ואני מסתכל ואני אומר, מה חכם בו? או מה חכם בה? איך אתה מגדיר מה זה חוכמה? מה, תחמנות זו חוכמה? נוכלות זו חוכמה? מה, רשעות זו חוכמה? אבל יש אנשים שיגידו, כן, מה, תשמע, אם הוא לא היה חכם, הוא לא היה מצליח, אם הוא לא היה חכם, הוא לא היה עושה, אם הוא לא, אם הוא לא, אם הוא לא. לא, זה לא נכון. אני רוצה לקרוא לכם את קו הישר, איך הקו הישר מגדיר חוכמת האדם. מה זה אדם חכם? או יותר נכון, מה התועלת בחוכמה? מה התכלית שלנו בתור בני אדם? ומה התועלת של כל דבר בעולם? וככה כותב קו הישר, מביא את הפסוק במשלי ג' י"ט. השם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. מביא שלמה המלך על חוכמת הקדוש ברוך הוא. מה החוכמה של השם יתברך? אומר שלמה המלך, השם בחוכמה יסד ארץ, בורא ארץ ושמיים, יוסד שמיים וארץ, בורא אור וחושך. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא ברא בחוכמה. הוא ברא בחוכמה, הוא עשה את זה בכזו חוכמה, כדי שהחוכמה הזו תחיה אותנו, תשרת אותנו. אני אתן לכם דוגמה כדי שתבינו פה יותר טיפה את מהלך השיעור ולאיזה תכלית נגיע, ועם איזה תובנות נצא מכאן, כדי שנצא מכאן עם הערך הכי גדול ביהדות. וזה ערך עליון.
לעבוד את השם בחוכמה ותועלת. כי לכל אחד יש פה סיבה למה הגענו. איך יודעים? מהפסוק. השם בחוכמה יסד הארץ, כונן שמיים בתבונה. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו מוכן לכל אחד ואחד לקשט אותנו. לצורך העניין, אתה לובש עכשיו נעליים, מכנס וחולצה. יש על הראש שלך כיפה, יש לך שעון על היד. אני רק מסתכל עליך כאדם עירום שנברא בעולם מחומר. השם ברא ארץ ושמיים מחומרים. הוא ברא אותם בחוכמה, יסד אותם בגאונות, כדי שזה ישמש אותנו. תראה איך זה משמש אותך. אתה שם ביד ברזל, הברזל הזה בא מהאדמה. אתה לובש כל מיני דברים של גומי ופלסטיק וכותנה, כל זה בא מהאדמה. חבר שלך ועוד חבר ועוד אחד ועוד אחד לובש שעון מאור, נעלי אור, זה בא ממשהו שהקדוש ברוך הוא ברא. כל אחד מאיתנו, אפילו אני כאן יושב מולכם, יש לי פה סטנדר מעץ, העץ הזה בא מהאדמה, שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ, הוא ברא אותם עם עצים, כדי שהעץ הזה יום אחד יהיה סטנדר, כיסא, מטבח, שולחן. שהקדוש ברוך הוא ברא גז, אז הוא ברא אותו כדי שנעשה בו פלוב או שפלו, נעשה בו מטעמים, נשתמש בו לחימום הבית. שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, באדמה שלו, הרי יסד ארץ בחוכמה, הוא ברא בו נפט כדי שתניע יום אחד את האוטו ותיסע. הוא ברא באדמה שלו זהב. למה? כדי ש... יהיה אחד שיוציא אותו, יהיה אחד שילטש אותו, יהיה אחד שייתן לו עיצוב יפה, יהיה אחד שימחור אותו, יהיה אחד שיפתח חנות, ויהיה אחד שגם ינעד אותו, אם זה שרשרת, צמיד, טבעת, או איזשהו תכשיט, לקשט אותך, בן אדם, לפרנס אותך, בן אדם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו בחוכמה. השם בחוכמה יסד ארץ, הוא בנה זכוכיות, הוא ברא באדמה זכוכיות כדי שיהיה לך משקפיים. הוא ברא באדמה אבנים מיוחדות, ערים מלאי שיש, כדי שיהיה לך על המטבח פלטת שיש. הוא בנה לך ברזל כדי שיהיה לך שיפודים או אלומיניום. כל מה שאנחנו נהנים היום בעולם, כל מה שאתה לובש, יושב, גר, אתה בונה בית. מאיפה בא עתית? מאיפה בא החצץ לבטון? מאיפה כל התרכובות של המיקסר? הכל מזה שחצבנו אותם ולקטנו אותם מתוך האדמה. החול האדום, החול הימי לעשות שליח צבעוני. כל מה שאתם רואים בעולם, בת ים, כולל הים, שיש בו דגים, סלמון, בורי, אתה נהנה מהים. הקדוש ברוך הוא ברא מעיינות, אתה תובל בהם. כל מה שברא השם בעולם, אומר שלמה המלך, השם בחוכמה יסד הארץ, כונן שמיים בתבונה. פתאום מגיע חורף, אתה רואה גשם, עננים. מאיפה זה בא? זה בא מהמים שהשם ברא, שהם התעדו מהקרניים של השמש, והם הפכו להיות עננה שיורדת להרטיב את האדמה היבשה. הכל בחוכמה. כל מה שאתם רואים בת ים היקרים שלי, כל מה שאתם יוצאים להסתכל על הטבע של העולם, על הבריאה של העולם, ראובן, אומר שלמה המלך במשלי ג' י"ט, השם בחוכמה יסד הארץ. יש לזה תכלית, יש לכל בריאה שלי סיבה, הכל כדי לענג אותך, הכל כדי לשרת אותך, לשמש אותך, הכל כדי לקשט אותך, הכל כדי שיהיה לך תפנוקים ופינוקים ותענוגות. כל דבר שאתה ואני משתמשים בו, בין מקלחת, בין בהנאה, בין במשחק, בין בכל מה שאתה רואה, הקרמיקה, הפורצלן, הפרוכת, הכל בא מהאדמה. מי ברא את האדמה?
השם, בחוכמה יסד הארץ. כונן שמיים בתבונה. אני חושב שאת זה ככה בנגיעה הקטנה הבנו. אומר קו הישר, מקרא זה בא להודיע שעיקר תפארת החוכמה והתבונה הוא כשהולידו והצמיחו דבר שיש בו תועלת ויסוד הוא מקור. שאתה עכשיו מבין את הקוביה הקטנה הראשונה בפרק א' בקו הישר, שאתה מבין שלמה למדנו את זה? כדי לדעת שעיקר תפארת החוכמה והתבונה הוא. מה החוכמה והתפארת? תראו איך אני מתפאר בקדוש ברוך הוא. איך אני מבין עכשיו שהכל זה מהיסודות שהשם ברא. בששת ימים ברא השם את השמיים ואת הארץ. תראו איך אני יושב פה כבר כמה דקות, אני מתענג על שאבא שלי, אבא שבשמיים, אבא של כולנו, אבינו שבשמיים, בורא עולם, הקדוש ברוך הוא, אני מתפאר, אני מתענג, אני יושב פה בתור בן של מי שבנה את כל מה שכולנו משתמשים בו יום יום ומתענגים ומתפארים ומתפרנסים ונהנים ממנו. מהירקות, מהפירות, מכל דבר שהשם נתן בעולם. הוא לא צריך שנעזור לו. הוא ברא כזו חוכמה שכולנו משתמשים בה. והרי כל זה כדי להודיע תפארת וחוכמה והתבונה הוא. כשהולידו ויצמיחו דבר שיש בו תועלת. אומר השם, לא רק שאתה צריך להתפאר ולהתגוד במה שעשיתי, אלא אתה צריך לפתוח את העיניים ולראות מה התועלת במה שעשיתי. אם תיקח עכשיו עץ וסתם תשרוף אותו, אז מה התועלת שהבאתי עץ? את העץ הזה הבאתי כדי שתכין ממנו כיסא, שולחן, מטבח, תכין ממנו איזה בוטשר יפה. למה הבאתי עץ? שתעלה אותו באש? אפילו לזה אומר השם, כן? תראה איזה יופי הבאתי את העולם. כדי שאם תצטרך גחלים, יהיו גם עצים שהם יהיו בשביל לשרת אותך, לעשות מנגל. כאילו כל מה שהבאתי בעולם זה לשרת אותך. בחוכמה מטורפת. בחוכמה שאני קורא לה תועלת. אני רוצה שזה יהיה לך לתועלת. בשביל זה הבאתי לך את החומר בעולם. ממשיך ואומר, ובזאת יתעלה לחכם, הוא יתפאר ויתפאר המבין. או, עכשיו התפקיד שלנו. הנה הגענו אלינו. לתועלת הבן אדם בעולם. למה אנחנו בכלל יהודים? למה נולדנו בני אדם בחיים? למה אנחנו לא זברה, קוף, או איזשהו גרנית פורצלן? אומר הקו הישר, ובזאת יתעלה לחכם ויתפאר המבין. רבותיי, אני שרואה אנשים שמתלהבים מאדם חכם, אני לא בטוח מתלהב. כי אני בוחן חוכמה לפי קו הישר, מה הוא עושה עם החוכמה שלו? האם החוכמה שלו זה כדי למשוך קולות בקלפי? האם החוכמה שלו זה בשביל לגרור אותנו לעשות מעשי עדר? האם החוכמה שלו זה חוכמה שבסוף תעבוד ותשפיע ותגרה לנו ותגמור לנו את החיים שלנו? גם היטלר היה חכם. מעידים שהיטלר עשה דברים של גאונות, ומצד שני מעידים שהיטלר היה בור ועם הארץ. היטלר היה פשוט אדם טיפש, אנוכי, אגואיסט, ומאוד מאוד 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 דפקט בשפה שלנו. ומצד שני אתה רואה, אומר, רגע, מי יכול לעשות דבר כזה, לשרוף 50 ומשהו אנשים ולהרוג אותם במעט שנים ואף אחד לא מתערב? זה צריך להיות כזה אדם חכם. מנגלה היה קורא לאנשים אליו למכון, למעבדה, היה עושה בהם ניסויים, והיו אומרים עליו מדען, פיזיקאי, ביולוג, כימיקאי, כימילודיה, כימותרפיה. היו אומרים עליו שהוא גאון, המנגלה הזה גמר אנשים. זאת אומרת, השאלה שלנו היום, מה אתה עושה עם החוכמה שלך? מי מוגדר אצל השם יתברך אדם חכם? כי כשהשם ברא את העולם הוא עשה הכל בחוכמה.
אין דבר בעולם שאין לו תועלת. אין דבר בו שעומד עץ באיזה יער, הוא פשוט מייצר לך חמצן בעולם. אין דבר בעולם שהשם לא עשה עם תועלת. ופה שואל הקו הישר. ובזאת התעלל החכם והתפאר המבין, כשפועל בחוכמתו ובינתו, מה שהוא תכלית גדול ותועלת לנשמתו החצובה מתחת כיסא, כבודו יתברך. בוא נראה עכשיו אותך אדם חכם. בוא נבדוק אותך כמה אתה חכם. בוא נראה אם בכלל אתה יכול להתעלל ולהיות חכם ולהתפאר ואתה מבין. בוא נראה כמה אתה מבין. אומר קו הישר, בוא נראה איך אתה פועל עם מה שנתן לך השם, עם החוכמה והבינה. הרי חוכמה ובינה זה תכלית האדם. שאם אדם באמת מבין למה באתי, אם הוא באמת משכיל למה הגעתי, אם הוא באמת חכם להבין למה נולדתי יהודי, בוא נראה אם הוא מבין. אומר, וניתנה אל האדם אשר הוא קרוץ מחומר. עכשיו אתה מבין, גם אתה באת מחומר. אתה כמו הזהב, היהלומים, אתה חומר. אז אתה מבין שלזהב יש תכלית, לעשות תכשיט. אתה גם אתה באת מחומר. מה התכלית שלך, אומר קו הישר? תכלית האדם הקרוץ מחומר היא כדי לקשתה בקישוטים נעים ומודרים. גם אתה באת להיות קישוט. גם אני באתי להיות קישוט. כמו שהזהב מקשט והיהלום מקשט והאלומיניום וכל דבר שאתה רואה פה שמקשט, הכל בא מהחומר שהשם יצר באדמה. אומר, גם אני באתי מחומר. גם אני באתי ממקום מסוים. וגם אני צריך לייצר קישוט. אומר קו הישר, ומה הקישוטין שהם נעים ומעודרים במעשים טובים ובדרכיו הישרים. כל תכלית הבריאה שלי בעולם בתור יהודי, בתור בן אדם, על אחת כמה וכמה יהודי שמאמין ומבין שהשם בחוכמה יסד ארץ. כל המטרה אורחן, כל המטרה זה שאנחנו נהיה קישוט לקדוש ברוך הוא, שנשרת את הקדוש ברוך הוא, שנהיה תועלת לזה שנבראנו. מה התועלת? שנלך בדרכים ישרות ונעשה מעשים טובים. מה זה שווה? שיש לך כיפה, או שאתה קורא לעצמך יהודי. כן, בא בן אדם עכשיו אצלי בשיעור, אומר לי, אל תראה אותי ככה, יא עברי, אני יהודי. זה שאני לא 1, 2, 3, אבל אני יהודי. אני אומר לו, כן, אבל מה זה אני יהודי? במה אתה יהודי? במה אתה מתפאר שאתה יהודי? הרי יהודי במה לא להתפאר? זה כמו שאתה אומר, יש לי חנות זהב רבנו. או, יפה. מה אתה עושה עם החנות זהב? אומר, אני מוכר גלידות. איזה יופי. אז למה יש לך חנות זהב? לא, כתוב שם, תכשיטי, נו, אנדרי. איזה יופי, אנדרי, יש לך תכשיטים. לא, כתוב תכשיטים, יש תכשיטים. יש קצת תכשיטים. ומה אתה עושה? אני מוכר ארטיקים של, נו, של שטראוס. בשביל זה פתחת חנות תכשיטים? היית פותח חנות גלידות. אתה יהודי. במה אתה יהודי? מה התועלת של יהודי? אתה יהודי שאמור להביא יהלומים. אתה אמור לקשט עצמך במעשים טובים, בדרכים ישרים. אומר קו הישר. למה? כי יום אחד אתה תצטרך להחזירה כאשר יבוא זמן פקודתה של נשמה לשוב. בנשמות הצדיקים, בעוז ובחדווה. תבינו רבותיי, יום אחד כל אחד ואחד מאיתנו ילך מכאן. אנחנו לא נשאר כאן. אנחנו נצטרך להחזיר את הנשמה שלנו כמו הסבא אוריאל. הוא יחזיר את עצמו מכאן. הוא היה כאן ולא נשאר כאן. מה נשאר ממנו כאן? המעשים שהוא עשה, השם שהוא אסף, המעשים שלו מול השם יתברך ומול בני אדם. מה התכלית של האדם? הטוב השם שלך, טוב שם משמן טוב. איך מגיעים לזה? דעת קנית?
מה חסרת? אדם צריך לקנות בחיים חוכמה, ולא חוכמה של גויים בת ים, לא חוכמה של סרטים וסדרות והרצאות של טמבלים, אלא חוכמת התורה, חוכמת התכלית, חוכמת העם היהודי, חוכמת הבורא. כי אחרת אנחנו נאבד את התכלית שאליה הגענו. אתה היום מסתכל לצערי, אתה מסתכל היום על דברים, אני מסתכל על זה ואומר, השם נתן בעולם סכין, ברזלים. הסכין למה נועדה? לחתוך בשר, לחתוך פירות ירקות. אתה הולך חותך עם זה בני אדם? בשביל זה נולד הברזל, אומר השם. אני הולדתי לך עין. הולדתי לך עין כדי שתראה בה, תקרא בה, תהנה מהצבעים שאין אותם לאף מצלמה. אתה הולך עם העין הזאת, רואה שטויות ועושה שטויות. זה התכלית של העין. הבאתי לך שבת בעולם, יום השבת, יום השביעי, שבת וינפש. אתה הופך את יום השביעי הזה לכל, כמו כל יום חול רגיל? זה התכלית של יום השבת? אז הייתי קורא לו שביעי, הייתי קורא לו שבע, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. למה שיניתי אותו מכל ששת הימים? למה אני לא קורא לו שביעי, שמיני, תשיעי? אני קורא לו שבת, כי ביום הזה אתה שובט. התכלית של השבת זה לשבוט, להיות בשביטה, לא לגעת בכלום, לעשות שונה מימי החול, להבדיל בין קודש לחול. אבל כשאתה בא אומר לי לפני שבת, שבת שלום, ומניע את האוטו, אז אתה הרסת את התכלית של השבת. לא השארת סיבה לשבת להישאר שבת. הפכת את השבת לחול. אז למה הבאתי לך להיות יהודי? יהודי יש לו שבת. יהודי השבת שלו שונה מכל הימים. אני הייתי לא מזמן, היה לי שיחה עם איזה גוי, ושאלתי אותו שאלות שקשורות להלכות נידה. האם אצלהם זה קיים? יש להם הלכות? אז הוא אמר לי, לא, אין לנו הלכות. כאילו, אתה יודע, בימים שאי אפשר, אז אנחנו דברים אחרים, אבל שזה את זה לא, אבל דברים אחרים כן. למה, מה אצלכם? אמרתי, אצלנו אי אפשר בכלל לגעת. אצלנו צריך לשמור מרחק. אצלנו בימי הנידה, את בצד אחד, אני צד שני. אנחנו צריכים בימים האלה, בכלל אסור אפילו להגיש לי שום דבר, לא, זה ממש דיני הרחקה. הוא אומר, כמה, 4-5 ימים? אמרתי לו, לא, מה פתאום? קצת יותר קשה מזה, מה? 12 יום, 11 יום, יש כאלה 13, יש כאלה מחמירות, יש להם כל הנחלים זורמים אל הים, ויש דבר שמול עד שבועיים. מה שבועיים? אמרתי, כן, שבועיים, למה? אמרתי, כי יהודי יש לו תכלית. מה התכלית של זה? אמרתי, דע לך, בכל מקום שאתה מוצא ריחוק, אתה תמצא קירוב. בכל מקום שיש מרחק, יש הקרבה. בכל מקום שיש התרחקות, יש התקרבות. עד כדי, למה? כדי שאתה תבין כמה צריך לנצל כל רגע שיש לך את אשתך. שאם אתה תהיה רגיל בה, וקץ בה, אתה תתרגל יותר מדי, אתה בסוף תימאס לך, אתה תגיד, זהו, ואתה חושב שאתה יותר חכם מהקדוש ברוך הוא, ואתה אומר, 4 ימים מספיק. לא אומר השם, אחרי 4-5 ימים, הפצע הזה לוקח לו בדיוק שבוע להיסגר. מוצא איש הביאו סגור הרמטי, היא תובלת, מותרת לך לעוד חי ימים. מה, אני התחתנתי איתה כדי לא להיות 12 ימים? מה, אתה משוגע? עדיף להיות גוי, נכון? כי גוי אין לו תכלית. ליהודי יש תכלית. לשמור על האהבה שלו עם אשתו, לשמור על הרצון להיות קרוב לאשתו. ואם אני לא שומר, אז לא שמרת על התכלית. זה כמו שיש לך עכשיו יעלום ביד, ואתה נותן את היעלום הזה תמורת בקבוק קולה. אתה משוגע? לכן אומר קו הישר,
האדם צריך לדעת בעולם, הקדוש ברוך הוא נתן לך חוכמה, מה התועלת בחוכמה? הקדוש ברוך הוא נתן לך להיפגש עם מישהו, למה נפגשת איתו? אדם בעולם חייב לשאול שאלה, מה התועלת שהשגתי בשיעור הזה? מה התועלת שהשגתי שנכנסת אליי אורחת? מה התועלת שהשגתי שהאישה עכשיו בימים של מרחק? מה התועלת שהשגתי שיש לי כל שבוע יום של שבת? אם הפכתי אותו ליום חול, אין תועלת. אם הפכתי את האישה להמתנה של 4 ימים בלבד, וזה נראה קצת וחזרנו ישר וזה, אין תועלת. אם אנחנו לקחנו עכשיו את הפגישה בינינו לסתם לצחוק, אין תועלת. אתה באת אליי? כן. מה התועלת שבאת אליי? מה התועלת? סתם לדבר על האפלוני? על השכן? יש בזה תועלת? לא. מה התועלת? שב איתו לאיזה שיחת חברים. תשאל אותו מה שלמה. שאל אותו, יש לך כבד עליך משהו? פה אני פה שחרר, אחי, תפרוק. אחי, רוצה לשמוע דבר תורה יפה? בוא תשמע משהו. חזק אותו במקומות שאתה יודע שהוא חלש. יצא ממך מהבית אחרי חצי שעה, שעה, 20 דקות, שעתיים. לפחות הוא הגיע והיה לשם כך תועלת. כי אם הוא הגיע אליך ויצא סתם כמו שהוא בא, אין תועלת. אז לא היה חכם לעשות את זה. לא היה חכם להיפגש. מלא היית אומר לי, הוא בא רעב, יצא שבע, תועלת. הוא בא אחד שלא מברך והוא בירך בזכותך כי ביקשת, בירך, הייתה תועלת. הוא בא עם איזה רמה, שחררת לו את הרמה, הייתה תועלת. באת, הסברת לו על מלת התפילין אחרי שהוא לא מניח כבר כמה שנים, הייתה תועלת, אבל ישבתם, אין תועלת. יצא כמו שבא, למה בא? למה בא רתי זהב? כדי ש-200 מיליון איש מהחתיכה הזאת יתפרנסו. אפילו המוביל, אפילו המסתת, המשייף, המעצב, המוכרת, בעל החנות, זה שמזכיר לו, 200 מיליון איש ירוויחו מאונוקיור קטן של זהב שבראתי באדמה. למה? רציתי למצוא לזהב תועלת. אם לא היה תועלת, לא היה זהב. הקדוש ברוך הוא ברא הכל עם תועלת. הקדוש ברוך הוא, השם בחוכמה יסד ארץ. כונן שמיים בתבונה. עכשיו אחרי זה אתה אומר, וואלה, רונן אתה צודק, אני מסתכל על הבריאה, באמת הכל בחוכמה. וואלה, באמת לכל דבר יש תועלת רבנו. וואלה, אתה צודק. עכשיו אני מבין למה יש גז שיהיה מזגן, למה יש... למה ככה זה, למה יש... זה גום, זה... כדי שיהיה צינורות ל... אתה חושב, אתה אומר, מאיפה יש חשמל מקורות, זה פחם, וואלה, איזה, באמת, איזה יופי, הכל משרת אותנו. נכון. השם ברא הכל לשרת אותנו. שיהיה לנו קישוטים, תכשיטים, תענוגים, ואתה בשביל מה נבראת? מה אתה משרת? מה אתה עושה? נתתי לך כסף. אתה הולך עושה שטויות איתו? נתתי לך עכשיו, הבאתי עלים בעולם. במקום לעשות אותם עלים, להריח אותם, ברך בסמים, אתה עושה מהם סמים? שאנשים יריחו וימותו? מה אתה עושה בעולם? בשביל מה עשיתי אותך עשיר? כדי שתהיה מלווה בריבית? כדי שתפתח קו של רנטות? בשביל מה? כדי שתעזור לאחרים שאין להם. בשביל מה הבאתי לך שפתיים יפות? כדי מה? כדי שתצלם כל שנייה סלפי עם השפתיים שלך או שלך? לא, כדי שעם השפתיים האלה תדברי דברי חוכמה, דברי קדושה. למה אדם הביא שיניים לאדם? כדי לנשוך את אח שלו ולהשאיר לו צלקת? לא, כדי לנשוך את הבשר. לכן יש שיניים חותכות, שיניים תוכנות, יש סוגי שיניים. למה? אומר השם, אני הכל עשיתי בחוכמה. לכל דבר יש סיבה, יש תועלת. לכן אומר קו הישר, ועל חוכמה זו נאמר בקהלת זין י' ב', והחוכמה תחיה בעליה. אחרי שאדם נפטר, מה מחיה אותו בשמיים? המעשים שהוא עשה בחוכמה, המעשים שהוא עשה בתבונה, המעשים
שהשאירו לו תועלת. רבותיי, אנחנו לא נשאר כאן. אנחנו יום אחד לא נהיה כאן. יום אחד נעזוב כאן. השאלה בזמן שהיינו כאן, האם היינו חכמים באמת לדעת מה לקחנו מכאן? האם באמת השתמשנו בחומר שלנו, בגוף שלנו, לטובה, לקישוט, לעשות טוב יותר בעולם החומרי הזה? הרי זה עולם החומר. זה עולם החמר. או שאתה חמר, או שאתה מבין מה עשיתי עם החומר. חומר, רבי ברק, היום שלמדנו את זה ביחד, חידש לי שחומר בגימטריה חת ממרש, זה בעצם רמח, זה אותיות 248. ומה זה יסוד? יסוד זה 80, י' ס' ו' ד'. אם בגבורות כמה יש לנו? 80 שנה. מה עשית ב-80 שנה עם האיברים שלך? האם האיברים האלה קישטת בני אדם? עטבת לבני אדם? האם מצאת תועלת למה שהשם נתן לך? האם יש תועלת למעשה שעשית? אישה הולכת אצל חברה שלה, הולכת לשתות איתה, להשתכר איתה. יש תועלת בזה? את הולכת עכשיו חס ושלום לאיזה ישיבה, לעשן נרגילה. נו, יש תועלת בזה? מה תלמדי שם? עם מה תצאי משם? מה יהיה השם שלך אחרי שהיית שם? איך תהיה הרגשה הסופית שלך משם? מה התוצאה הסופית של הישיבה שם? מה התועלת שהייתה שם? שום תועלת. אז למה הלכת? רק הרס את עצמך עוד יותר. ואת זה מביא קו הישר ואומר, החוכמה תחיה בעליה. מה שאין כן כשמוליד בחוכמתו, דברים שאין בהם תועלת. כשאתה עושה דברים שאתה אומר, זה חכם. זה גאונות. מי אמר? מי אמר שזה חכם וזה גאון? כי אם תוהו ואבל וריק והגוף יהיה קלה ועבד, וכל תאוותיו והנאותיו כלא היו. אם אתה עושה משהו שאין לזה תועלת להטיב לעולם ולבורא עולם ולבני אדם, חבל שבאת לעולם. חבל שעשית מה שעשית, חבל שנולדת. ארור היום שילדה אותך עמך, אומר קו הישר. למה? באת לפה לתועלת? באת לפה לעשות דברים טובים? ואם לא עשית דברים טובים לאחרים ולעצמך, אז למה נולדת? למה אתה עושה אותם? מסיים קו הישר ואומר, וכל תאוותיו והנאותיו כלא היו. אז אם כך, מה היתרון בחוכמה זו? מה היתרון שלך בחוכמה שלך? מה היתרון? עורך דין חכם, מוציא רוצחים מהבית סוהר, ושם צדיקים בבית סוהר. חכם, אפילו השופט אכל את זה. שזה הבאתי לך חוכמה? הבאתי לך חוכמה כדי שתשים את הרוצח במקום שלו, ותיתן למשפחה שרצחו את... תן, תעשה בחוכמה. לא, הוא לקח את החוכמה והוא הבאת אותה. הוא לקח את החוכמה של השם יתברך ושינה אותה. הוא לקח את הזהב של הקדוש ברוך הוא ומחר בהם גלידות. הוא לקח את הזכוכית של השם, מחר לך כיהלום. הוא עבד עליך. חכם, הוא תחמן. אבל הוא חכם רשע. הוא לא חכם באמת. וזו חוכמה שאומר קו הישר. ואין צריך לומר, כשאדם מוליד בחוכמתו פעולות שווא ושקר ועניינים רעים ומקולקלים שלא כדין ודת תורתנו הקדושה, אז עוסק תמים ופגם בנשמתו. אוי לה לאותה חוכמה, אוי לה לאותה בינה, הגורם לנשמה דילי צער וגלגולים קשים ומרים ויסורים בגיהנום, ונדחית מפרקודה קדישה בחרפה ובבושה גדולה. יום אחד נצא מכאן, נגיע לקדוש ברוך הוא, יגיד לנו, אבא, הבאתי לך הכל בחוכמה. הבאתי לך הכל בחוכמה. הבאתי לך שכל. הבאתי לך הכל.
מה עשית עם זה? קרל קדוש בת ים, תזכרו תמיד מה התועלת במה שאני עושה. מה התוצאה הסופית של מה שאני עכשיו יעשה? מה יצא לי בסופו של דבר ממה שעכשיו עשיתי, מה שניתן לי? נפגשתי עכשיו עם אורחן. אכלתי. אבל מה יצא לי מהכל? האם לימדתי אותו? הוא לימד אותי? האם למדנו? האם השכלנו, הבנו, החכמנו? אחרת למה התיישבנו ואכלנו? אפשר היה לאכול גם בנפרד משהו קטן. מה הייתה מטרת הפגישה? מה הייתה המטרה שהבאתי אותו אליי? לאיזה סעודה? כן, נכון, אני רוצה שהוא יוכל, אני רוצה לפנק אותו, גם הוא עושה לי את זה. אבל האם השמעתי לו איזה דבר חוכמה? האם הוא לקח איתו משהו אחרי שממני הוא יצא? רבותיי, כל החיים זה חוכמה. הרי חוכמת אדם תאיר פניו. אתה רוצה להיות עם פנים מוארות, להאיר פנים לאנשים? החוכמה מאירה פנים. החוכמה מחיה את בעליה. הרי בעליה, איך היא מחיה אותו? שהוא חכם. החוקרים הכי טובים במשטרה זה החוקרים שיכולים להגיע לפענוח הרצח לפני שהיה רצח. זאת אומרת, הוא מפענח את הסוף לפני שהגיע הסוף, ואז הוא מציל את הנרצח מלהירצח. יש חוכמה טיפה יותר קטנה, שהוא מגיע לרוצח, למרות שהוא ניקה את כל האזור של הרצח. למה? השם נתן לו חוכמה לפענח דברים. נתתי לך חוכמה. נתתי לך להבין. בראתי את העולם בחוכמה. גם אותך בראתי בחוכמה. אתה יודע איך אתה תצא חכם כמוני, אומר השם? תסתכל על התכלית שלך. תסתכל על מה שנתתי לך. יש לך שכל במחשב. אתה יכול לעשות תקצירים, קליפים. אתה יכול לעשות דברים מדהימים. אתה יכול להיות גרפיקאי, עורך מדהים לתורה וקידושים. לדברים קדושים. או שמצד שני אתה יכול להיות... פותח אתר של איזה זימה, ועושה שטויות, וגורם לאנשים ליפול לכאלה אבונות, ואז באים עליהם אסונות. בשביל זה הבאתי לך חוכמה. אני בראתי מעיין כדי שנטבול בו, אומר השם. תטבלו בו, תתארו. אתם לוקחים את המעיין שלי, עושים מסיבת מים עם ערומים וערומות, סמים ואלכוהול, זמרים, זמרות, ועפים באוויר. בשביל זה בראתי את המעיין מים. בראתי מעיין שתתבלו בו. הבאתי לך חוכמה שתשתמש בה לטובתך, שאחרי 120 היא זאת שתחיה אותך. כי חכם אמיתי הוא תלמיד חכם. מי זה תלמיד חכם? שיושב ולומד ושונה תורתו ומקיים את אשר למד בה. שב, תבוא לשיעור תורה, תלמד עוד נושא. אחרי שאתה תלמד אתה תדע. שאתה תדע, אתה תהיה חכם יותר, ואם תהיה חכם יותר, תעשה מעשים טובים יותר. ושתעשה מעשים טובים יותר, הדרכים שלך יהיו ישרות. ואם הדרכים יהיו ישרות, אחרי שתיפטר אתה תקום לתחייה. כי קיים לתחייה רק על ידי מעשים טובים. איך עושים מעשים טובים? בחוכמה. אדם חכם לא עושה מעשים טובים, רק טיפש. טיפש עושה. אדם חכם עושה מעשים טובים, טיפש לא עושה. אדם טיפש, הוא לא יודע לעשות מעשים טובים. טיפש. כל מה שהוא אומר זה לא נכון. כל מה שהוא עושה זה לא נכון. טיפשו, אתה אומר, איזה טיפש, איך עשת את זה? איזה טיפש אתה? למה עשיתי? הבאתי לך עכשיו גלידה. מה זה, מה, למה זרקת אותה לפח? מה אתה אוכל את הנייר? אתה אומר לו, מה שאתה אומר? תראה איזה נייר יפה. תראה איזה עיצוב, יש לו תמונה של גלידה. אתה אוכל תמונה של גלידה, אתה משוגע? אני הבאתי לך גלידה. את הגלידה זרקתי. איזה טיפש! את הגלידה אוכלים, את הנייר זורקים. איזה טיפשון. אם היה חכם, מה החכם עושה? אוכל את הגלידה, זורק את הנייר. אומר השם, הבאתי לך גוף, מה אתה עושה איתו? זורק אותו? מקלקל אותו? הורס אותו? אומר קו הישר,
כי אם תוהו והבל וריק והגוף יהיה קלה ועבד. בסוף הגוף ילך מכאן. כל העניין שהגוף בא לכאן זה לעשות איתו קישוטים לאנשים. עכשיו אתם רואים עץ, חתכו אותו ביער. לקחו את העץ הזה, הדליקו מדורה, זרקו אותו סתם במדורה. פתאום הוא קלה ועבד. אתה רואה מהעץ נשאר רק אפר. אתה מסתכל בדור אדם חכם, מה אתה אומר על זה, על העץ? לא חבל. היינו עושים איתו פחמים. אם לא פחמים, נייר להדפסה. אם לא נייר, קרטונים. אם לא קרטונים, מטבח. אם לא מטבח, סטנדר. אם לא סטנדר, שולחן. לא חרם, העץ נשרף, הלך ככה סתם. אומר בדיוק ככה גם האדם. אתה בא לעולם, יש לך תועלת. אז מה התועלת שבאת? מה עשית? האם מטבת? האם עשית מעשים טובים? כל המטרה בעולם, בת ים היקרים שלי, זה למצוא תועלת. אל תבקש שידברו על הנפטר. אל תעשה שיעור תורה שידברו על אשתך וידברו על בעלך. אל תעשה שיעור תורה. אנחנו לא הנצחה. אנחנו לא עושים שיעורי הנצחה. ביהדות אין שיעורי הנצחה. כל שיעור תורה הוא שיעור כדי לחזק אנשים שישתפרו ויקחו על עצמם קבלות למען הנשמה שנפטרה. קו הישר מביא בהמשך, אומר, יש אנשים טועים בישראל. לא בכוונה עושים. הוא מכין, מביא שיעור תורה. זה דבר טוב? להזמין שיעור תורה זה דבר גדול. למה הזמנת שיעור תורה? לעילוי נשמת, נכון? מה אתה רוצה לעשות? להטיב עם הנשמה. אז אם עשת שיעור לעילוי נשמת סבא שלך, אבא שלך, דוד שלך, אשריך. מי שרוצה לעזור לנשמה אחרי 120, תזכרו, אי אפשר לעזור לה בשום דבר. רק במעלת זיכוי הרבים. מה עושה מעלת זיכוי הרבים? משנה דרכם של אחרים. משנה דרכם של ההמונים. ובעקבות שמשנה דרכם שלהם, ומתקרבים הם לבוראם, למי שברא אותם, אז הם בעצם מקרבים את מי שנפטר, ובגללם התקרבו יותר לשמיים. זאת אומרת, סבא נפטר, עושים עכשיו שיעור תורה. אם אחד יצא מכאן עם תובנות, עם הבנות, עם תועלת אחרת, כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת סבא. למה? בזכות סבא, אנשים השתנו לטובה. אנשים שינו לטובה, הבינו חוכמת השם. הכל בזכות סבא. אבל אם הייתי עכשיו מדבר על סבא, איזה אדם טוב הוא היה, וישר, והגון, וכדומה, אז כל אחד שיושב כאן אומר, וואו, איזה סבא היה לפלוני. כל הכבוד, סבא טוב. או, אשריך, איזה סבא היה לך, כל הכבוד. אין כבר אנשים כאלה, באמת, כל הכבוד לסבא. או שאתה היית שאומר, וואו, איך הוא ריגש אותי, הוא דיבר על סבא שלי. נו, מישהו פה התחזק מזה שדיברתי על סבא? אף אחד. מישהו שינה מזה שדיברתי על סבא? אף אחד. ההפך, ההפך. אומר קו הישר, אם מישהו רוצה להטיב עם הנשמה של הנפטר, יארגן את הזיכוי הרבים, לא יודע, ספרים על הנושא, שיעור תורה על הנושא, על מה שהיה חסר, הנפטר בו. זאת אומרת, סתם דוגמה. הנפטר היה חסר בתפילין, לא פה, כן? היה איזה נפטר שלא נלך תפילין. אתה אוהב את הנפטר? רוצה להטיב עם הנפטר? אם תביא זמר, מה הטבת לנפטר? אבל אם עשית זיכוי הרבים, חילקת ספרים על מעלת התפילין, ואם מישהו אחד ילמד מזה, מה נתת במתן הנפטר? תפילין. עכשיו עשית שיעור תורה, בשעה אפשר לתת בומים, שאחרי השעה הזאת הוא הולך ולומד לבד. אבל הבאת לו כוח ללמוד. אז עכשיו תאר לך, היה פה נפטר שלא הניח תפילין, היה מזמין הנכד שלו, או האחיין שלו, או האבא הבן שלו, אומר, אבא לא הניח תפילין, שאף אחד לא ידע, תעשה שיעור על מעלת התפילין. בקהל תמיד יש אנשים שלא מניחים תפילין, או מניחים לא נכון, או מניחים לא יודע מה. ואתה עושה שיעור על תפילין, על מוסר, אגדה, הלכה. בחור שלא מניח תפילין אומר, וואה, אני חייב להתחיל להניח. בחור שמניח לא נכון, אני חייב להתחיל להניח נכון. בחור שאין לו רבנותם, פתאום קונה רבנותם. ואז מה קורה? סבא שלא הניח, פתאום יש לו ארבע שמתחילים להניח, בזכותו. ועוד ארבע שבזה, ופתאום השמונה האלה הולכים משפיעים על אחרים. ופתאום גם יש איזה סרטון שמוצג על תפילין. ועוד איזה, פתאום איזה 100 אנשים מניחים תפילין. וסבא, שלא הניח תפילין כאן, כל בוקר קם למעלה, מניח 100 תפילין. זה אומר קו הישר.
מי שרוצה להטיב עם נשמה של נפטר ולזכות אותה שנקרא זיכוי הרבים ולהעלות אותה שנקרא עילוי נשמתו, מי שרוצה לעשות כן לא ינציח. אל תבוא להנציח אותו, אל תבוא לדבר עכשיו בשבחו, זה לא מה שיעלה אותו, זה בהספד עשינו, זה בשבעה דיברנו עליו, זה בינינו, אחר כך נגיד איזה אבא טוב היה לך, אני זוכר אותו, איש חסד, רב פעלים, אבל פה שיש קהל, מה שווה לך שיגידו איזה סבא היה לך, אחר כך הוא ילך הביתה, יגיד שמעתי על איזה סבא אחד, איזה איש טוב היה, כל הגבור. מה הוא לקח איתו? במה עלה את הנשמה של סבא? בזה שזיקית את הרבים לשנות מעשיהם הרעים, ודרכם המקולקלים של ישראל. לכן רבותיי בשיעור הזה אני רוצה ביותר שתיקחו על עצמכם. תמיד לעינו נשמת הסבא פה. תמיד תיקחו על עצמכם דבר אחד, לחפש מה התועלת במה שעשיתי. ישבתי שעתיים לראות מכבי חיפה יובנטוס. מה התועלת שיצא לי ממכבי חיפה? קיבלתי שכר על זה? לא. השחקנים שם עזרו לי ככה לקבל משכנתה? לא. שילמו לי את השכירות? לא. הם עזרו לי שעכשיו אחרי 120, השעתיים האלה יעמדו לי לזכות? אולי לזכות ישו? לא. מה עזר לי יובנטוס מכבי חיפה? שהבן שלי שמע אותי בבית עושה, יש! בגלל איזה אחד גוי שחתן בחיית? מה יעזור לי? מה התועלת בשעתיים האלה שקיבלתי? מה זה הטיב איתי השעה? אני נהייתי יותר מוסרי, יש לי יותר כבוד לאבא. מה לשמוע את אבא מקלל בסלון? יא בן של ויא חת חת של זה. ואז הילד שלך גודל, שבשעתיים האלה שלך הרסת את הילד שלך. איזה תועלת יצא לך מלקחת את הבן שלך למגרש כדורגל, שמי שלא קופץ אדום או מי שלא קופץ צהוב, והשופט בן של אמא שלו הצדיקה. מה יצא לך? אתה מזמין אליך אנשים ועושה להם סעודה ושם להם בלו לבל, ואתה משתקר ומדבר על נשים ואומר לחבר שלך בוא נלך לאיזה מקום אולי ככה נתפנק. בזבזת כמה אלפים ועשית שטויות ופירקת בית ופגעת באשתך, מה יצא לך? יכולת בפחות כסף מזה לעשות סעודה ולבקש מאנשים לברך ולהביא איזה אחד שידבר דברי תורה, ואז מהסעודה הזאת שכולם מתפנקים ושותים היו יוצאים אנשים פחות חוטים, יותר מקיימים מצוות והרבה יותר עושים מצוות ומעשים טובים. תועלת! באת בשבת לצימר, נו, ומה עשית בצימר? מה עשית בצימר? יצאת, הנדת אותו בשבת ונסעת לראות יערות? אפשר שהיית חוסך את הכסף של הצימר. ישן בבית. יום חול יוצא בבוקר, רואה את זה, לא מחלל, לא פוגם, לא מחתים את הנשמה, לא קלה ועבד. אתה יודע כמה שטויות אדם עושה ומוכן לשלם עליהם ומשלם עליהם ובסוף משלם ביוקר עליהם. ואחרי 120 זה ממית אותו, כי הוא עשה רע לנפשו, לנשמתו, לגופו, לשמו. לשם כך נוצרת. אדם שלא לומד או קובע עיתים לתורה, או יוצא ללמוד חוכמה, ואין חוכמה אלא תורה, שנאמר דעת קנית. מה, חסרת? אדם שיש לו דעת וחוכמה, גם אם חסר לו רבנו, לא חסר לו כלום. כי הוא מבין שגם שאין לי זה לטובתי שאין לי. רבותיי, אדם צריך לקבוע עיתים לתורה. אדם צריך לקבוע שיעורי תורה, ללמוד כל יום מוסר, ללמוד ערכים, ללמוד יהדות, ללמוד הלכות, ללמוד הנהגות, ללמוד מה מותר, מה אסור, למה מותר, למה אסור. יש לאדם בעיית לב, לאן הוא ילך? לרופא עיניים? יש לו כאבי אוזניים, הוא ילך לאורתופד? לא, הוא ילך למי שלמד את הבעיה שיש לו. ולנו יש הרבה בעיות, בעיות נפש, בעיות בריאות, בעיות יהדות, בעיות של חוסר ידיעה. אנחנו עושים משהו, לא יודעים מה לעשות. בשביל זה יש לנו רבנים.
הולכים ולומדים אצלם תורה, ששם לומדים מצוות ומעשים טובים. כי דעת קנית, מה חסרת? החוכמה תחיה בעליה. קהל קדוש ואהוב שלי בת ים. אין בעולם דבר, תזכרו בבקשה, שאין לו תועלת. אבל זה מה שהשם ברא. אבל בני אדם יכולים ליפול בזה. שהם באו לעולם ואין להם תועלת למה שהם עושים בעולם. וזה הפסד גדול. זה לקחת דבר יקר ולהוזיל אותו. לקחת דבר לשימוש ולהשתמש בו הפוך. לכן אחרי השיעור הזה, תדעו רבותיי הקדושים, תדעו אחיי היקרים, שאחרי השיעור הזה תמיד תחפשו תועלת במה שעשינו. תמיד תחפשו מה התכלית של מה שעשינו. למה נפגשנו? למה, מה אמרנו? מה יצא לנו מזה תועלת? מה התועלת שלנו בכל דבר? כדי שנטיב עם עצמנו ועם נשמתנו בעולם הזה ולעתיד לבוא אחרי 120. בת ים היקרים, שלא נצא מכאן חס ושלום, חכמים, גאונים, אבל רשעים, שעשינו מחוכמה שלנו הרבה טעויות בחיים. שנצא מכאן חכמים אמיתיים, חוכמת התורה, חוכמת חיים אמיתית. ועל ידי זה נזכה לחיים טובים, לאריכות ימים, ולשנים טובות, מהירות, ואחרי 120 נזכה לקום בתחיית המתים, ולזכות לחזות בנועם השם, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה בעזרת השם להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין ב-052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי נהיה, איפה נהיה, יש לכם או בערוץ הטלגרם שלנו להצטרפות שם, או בוואטסאפ שלנו ב-050-632-2263. השיעור הזה כולו היה מוקדש היום לילוי נשמתו של הסבא, אבא אוריאל בן רבקה. נשמתו תהיה צורה בצרור החיים. גן עדן עליון. ושנזכה תמיד להגדיל תורה ולהדירה מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא מתורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקום, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אם גם אתם רוצים להיות שותפים איתנו במתן החסד ובהפצת התורה והיהדות של הארגון, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שילחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה, בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. הספר הזה הרגל שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים של חברנו, להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה